אנחנו ממשיכים בלימוד הספר הקדוש נפש החיים שער שלישי. אנחנו בפרק י' ג'. פרק י' ג'. וזה היה עניין עבודת האבות כל ימיהם. כן, מה זה עבודת האבות כל ימיהם? מה שדיברנו בפרק י' ב'. מה דיברנו בפרק י' ב'? דיברנו על זה שכאשר האדם מגיע להכרה ברורה ומתמדת שהשם הוא האלוהים, דהיינו שאין שום כוח מבלעדי השם, ממילא כל המקטרגים וכל שונאיו וכל מתנגדיו נופלים לפניו. כי הרי מתברר שאין להם כוח, אלא מה שהשם יתברך נותן להם כוח. וזה היה עניין עבודת האבות כל ימיהם. כי המה בנוראות צדקתם בטהרת קדושת ליבם, היו מדבקים מחשבתם לרצונו יתברך כל ימיהם בלי הפסק רגע, וביטלו ברצונם כל הכוחות שבעולם, ולאפס ותוהו נחשבו אצלם. כלומר, ביטול, הכוונה, לא מחשיב, כמו שאני מבטל משהו, הכוונה תנועת ביטול, שאני לא מחשיב דבר. ולכן זכו גם לניסים נפלאים בשידוד המערכות וצבעיהם כנל. ולכן התייחד שמו יתברך עליהם להיקרא אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, וכרמו יתברך בעצמו אלוהי אבותיכם. ולזה אמרו זל, האבות איננה מרכבה. שימו לב שהפירוש הזה עומד בסתירה חזיתית לכאורה לפירוש של רבי אברהם בן עזרא ושל רבי יהודה הלוי בכוזרי. ששניהם אמרו שדווקא אצל האבות הם ראו רק את הנהגת הטבע ולא הנהגה ניסית. ולכן גם היו דבקים בקדוש ברוך הוא באמונתם, למרות שאפילו אם הייתה רואה אותם רעה כל ימיהם, היו ממשיכים באמונתם. ואילו ההמון זקוק לניסים כדי לחזק את אמונתו. אז פה יש כיוון קצת שונה, שהאבות זכו לניסים בגלל דבקותם בבורא. אמנם מדרגת משה רבינו עליו השלום הייתה עוד יותר גבוהה. כמו שהעידה התורה ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, ועצם חילוק מדרגתו ממדרגתם באר הוא יתברך בעצמו, ואמר, אני הוויה, ואירה אל אברהם באל שדי, ושמי הוויה לא נודעתי להם. כלומר, המדרגה שהגיעו אליה האבות הייתה מדרגת אל שדי, הם הכירו שהוויה מתגלה בתור אל שדי. אבל משה, בוא נראה, אתה שואל אם משה היה במדרגה יותר גבוהה. אינני מבין מדוע אתה שואל אחרי שהוא אמר את זה לכאורה במפורש, אלא או שאני לא מבין את השאלה שלך, או שחס וחלילה לא הקשבת. כי הרי הוא אומר כאן, אמנם מדרגת משה רבנו הייתה עוד יותר גבוהה. הוא כותב את זה, זה בדיוק מה שקראנו עכשיו, אז למה לשאול? טוב, כמו שידע התורה ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, ועצם החילוק, אז מהו החילוק בין המדרגות שלהם? אמר, אני הוויה, ואירה אל אברהם וכולי באל שדי, ושמי הוויה לא נודעתי להם. והעניין הוא, הוא יסביר עכשיו את ההבדל. מה? האבות היו נביאים. תראה, מה הגדר... נשאלת השאלה, מה... סליחה, אני עכשיו מעביר את השיעור. נשאלת השאלה, מה זה נביא? מה זה נביא? זה מי שהשם מדבר איתו, נכון? האם הקדוש ברוך הוא דיבר עם האבות או לא? אז הם היו נביאים, פשוט. מה? השם הוויה, איך להבין ששם הוויה הרי לכאורה כתוב, וירא אליו השם, נכון? איך אפשר להגיד שהוא לא נגלה אליהם? זה בשאלה גדולה. האמת היא ש... בגלל זה ביקורת המקרא אמרה כל מיני... דברים שטחיים בנושא הזה, אבל צריך להבין באמת מה נאמר. ואירה, הכתוב, ויום, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני יוד כבב כ, אל אברהם. הסימן שהוא כן נראה. הפסוק עצמו אומר ששם הוויה נראה אל אברהם. כשאומר לו, חכה, אני הולך לדבר עם המלאכים. כן, שם הכתוב ואירה אליו השם. נכון? לא, יש הרבה מקומות. כתוב, "וירא השם אל אברהם", גם, אל אברהם, כתוב בפרק י' ב' גם כן. גם בפרק י' ב'?
פשוט תעבור על ספר בראשית, ואתה תראה מי מדבר עם האבות, מי מדבר עם האבות, לפעמים אלוהים, לפעמים אל שדאי, לפעמים הוויה, נכון? מה? אז אנחנו עדיין בחיזוק הקושיה שלך. הקושי הוא שקשה לי מאוד, כשאני רוצה את התשובה, להגיד אותה בבת אחת. כלומר, כיוון שהתשובה מורכבת מכמה שלבים, אני מוכרח להגיד שלב ראשון לפני השלב השני. זה יוצר את הרושם שעדיין, שכבר ניסיתי לענות, וזה לא נכון, אני באמצע לענות. כן? ולכן זה דורך שאיזשהו זמן, צריך להתחשב בחולשה שלי. כן, הקדוש ברוך הוא מסוגל להגיד הכל בבת אחת, יש אפילו מדרש כזה, שכאשר משה קיבל את עשרת הדיברות מפי השם, הקדוש ברוך הוא אמר לו הכל בבת אחת. אז משה אמר, אני לא מבין, אז הקדוש ברוך הוא חילק לו לדיברות. כן? אני אפילו במדרגה הזאת לא הגעתי, אני מוכרח להגיד את הדברים באופן מחולק. בסדר? טוב, אז אם כן, בואו נחזור אם כן לנושא. כתוב, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני השם, ויראה אל אברהם. אז משמע, בעצם, בלי להתייחס לספר בראשית, ששם הוויה כן נגלה לאברהם. אז זה לא עובד, מה? יכול להיות שהוא לא ידע שזה שם? זה ניסיון של תשובה, אבל האמת היא שמצד הייתי אומר מצד הסדר הטוב, כשמישהו נותן תשובה, צריך לתת לקודם לנסות לגמור לתת את התשובה שלו. ולכן אני מציע שתינתן לי האפשרות לגמור את התשובה, ואז אם יש לך תשובה אחרת להוסיף, או זהה, אז בשמחה אנחנו נשמע אותה. בסדר? כן. אני למדתי את זה בדרך הקשה עם תמרורים על הכביש. אתה למדת את זה בדרך הקשה, אני אומר את זה בדרך נורא קשה פה. טוב. יותר. טוב, עכשיו, אז אם כן, בואו נחזור לנושא. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני הוויה והאירה. אז אם כן, משמע מזה ששם הוויה נראה אל אברהם. אחר כך, אל יצחק ואל יעקב, באל שדאי. בסדר, מה זה באל שדאי? לא אמר, נראיתי וידבר אלוהים, ויאמר אל משה, אני אל שדאי ואירה אל אברהם. אלא אני הוויה ואירה אל אברהם באל שדאי. משמע שכשהאל שדאי דיבר עם האבות, הם ידעו שזה שם הוויה. הם ידעו שזה יותקה ואפקה שמדבר איתם, שנראה עליהם. אז זה לא מובן אם כך. אלא מה פירוש המילה אל שדאי? זה מה שצריך לברר. אל שדאי זה מי שנותן, מה? בעל הכוחות כולם, לא. זה נאמר על שם אלוהים. אל שדאי, כדי לדעת מה אני מתכוון לומר, תראה, אני מציע ככה, שאם אני שואל שאלה ואני מתכוון לענות עליה מיד, שתינתן לי האפשרות לומר, בסדר? כן, ואירה, אז מה זה אל שדאי? כשפעמים מישהו אומר, מה זה אומר, זה לא שהוא שואל, הוא מתכוון בעצמו לענות. זה היה מקרה. כן. מה זה אל שדאי? אל שדאי פירושו מי שנותן הבטחות. כן, איך אומר רשי שם? הבטחתי עם הבטחות, ובכולם אמרתי אני אל שדאי. ואז רשי שם מביא את רשימת המקומות שבהם הקדוש ברוך הוא אמר אני אל שדאי, וזה כולם הבטחות. עכשיו, הבטחות נותנים למי? לאבות. למי שלא מממשים. כן, הרי כלל גדול בפוליטיקה, הבטחתי אבל לא הבטחתי לקיים. כשהקדוש ברוך הוא מבטיח, הוא נקרא בשם אל שדאי. כשהוא מקיים, הוא נקרא יוד כו וו כה. למה במקומות אחרים הוא לא היה מקיים? כן, ודאי. כל פעם שהקדוש ברוך הוא מקיים, נאמן לקיים דברו, הוא אומר, אני השם. אבל כשהוא מבטיח, הוא אומר, אני אל שדאי. עכשיו, האבות היו אבות. הם לא היו בנים. מאחר והם לא היו בנים, אז הם חיים עבור הבטחות, שתתקיימנה בבנים שלהם. לכן, אומר יוד כו וו כה, מקיים ההבטחות, אני נראיתי אל אברהם, אל יצחק וליעקב בתור אל שדאי, בתור מי שמבטיח הבטחות, אבל לא בתור מקיימן. ולכן צריך לקרוא את זה כך. ויראה אל אברהם, אל יצחק וליעקב באל שדאי. פסיק. ושמי השם. פסיק. כלומר, שמי האמיתי הוא יוד כו וו כה נאמן לקיים דברו. מסקנה, לא נודעתי להם. ברור? כלומר, זה לא שהם לא, שלא נראיתי להם, אבל לא נודעתי להם. כי הרי שמי השם. כי אם הכוונה היה שלא הודעתי להם את שמי, היה צריך להיות כתוב, ושמי השם לא הודעתי להם, או ובשמי השם לא נודעתי. אבל ושמי השם לא נודעתי, זה עברית קטן של חולה חדש, שני חדשות באדמה. מה? שני חדשות באדמה.
חולה חדש, שתי חדשות באדמה. כן? עכשיו, ולכן, מה בבית? כן? כי הוא שהוא רוצה להגיע לתחנה הסופית, אז הוא אומר, אני חפץ בקץ. אבל, אבל אם אנחנו קוראים לפי איך שרשי פיסק את זה, וגם לפי הטעמים, צריך לקרוא את זה ככה. ויראה אל אברהם אל יצחק, אני יודקה ובקה, נראיתי אל אברהם יצחק וליעקב, בתור אל שדאי, כי הבטחתי מבטחות. אבל שמי האמיתי הוא השם. מסקנה לא נודעתי להם. זה מובן עכשיו? עכשיו, יש על זה שאלות, הערות, הצעות, עכשיו אני פתוח. אתם רואים, יש פה דמוקרטיה. כן, מה? הקדוש ברוך הוא, השם לא דיבר עם האבות, אלא רק בהבטחות. דיבר עם האבות. על מה, אבל על מה הוא דיבר? על הבטחות. כן. אתה רואה את התוכן של דברי השם אל האבות, זה הכל על הבטחות. כן, מה אתה אומר? איפה יוסף במשוואה הזאת, איך הוא נודע, כאל שדאי? איפה הוא יוסף? לא יודע, הוא לא מדבר על זה, אני לא יודע. כן, אני יודע רק מה שכתוב. צרות אופקים מדהימה. כן, מה אתה אומר? יוסף, אני חושב לענות לו אם מותר. לא, אי אפשר לענות לו, כי זה לא הנושא של השיעור. אבל אתה מוזמן אחרי השיעור לדון איתו על יוסף. כן, בבקשה. יום חמישי אחרי השיעור, שמעתי שצריך ללמד בעשרה בשבט דברים שקרו ב... למה החורבן והשנאת חינם וכל זה, כמו שעושים בתשעה באב וכו'. אז למה בחרת באותו יום ללמד האזינו? למה... אני חוזר על השאלה שלך. שמעת בשיעור, ביום חמישי אחרי השיעור, שבעשרה בשבט צריך ללמד דברים על שנאת חינם? אמרת שבט. אז אני חוזר על השאלה. אמרת שמעת שבעשרה בשבט צריך ללמד דברים על שנאת חינם כדרך תשעה באב וכו'. ולמה בחרתי אם כן ללמד על פרשת האזינו? מה אני צריך לענות על שאלה הזאת? לא. מה אני צריך לענות על שאלה כזאת? אבל אם הייתי יודע את זה יום לפני כן, אז הייתי שואל אותך. אתה מוסיף, אם היית יודע יום לפני כן, היית שואל אותי. מה אני צריך לענות עכשיו על השאלה הזאת? זה לא העניין, עכשיו אנחנו לא... יפה, ענית בעצמך, שזה לא הנושא של השיעור, ולכן אני מסרב בכל תוקף להיכנע לניסיונות להחדיר שאלות שלא קשורות לשיעור. כן, בבקשה. הרב, גאולה וסוג של הבטחה גם? גאולה זה הבטחה, ודאי. אנחנו רואים את זה במקור כלשהו שרואים את השם אל שדאי, שמדברים על גאולה מתישהו? בוודאי. איפה? אז זה בדיוק מה שכמשל תסתכל בפרק ת' ז' בספר בראשית. לא, סליחה. פרק ת' ו', סליחה. שמה הקדוש ברוך הוא נגלה אל אברהם, והוא מבטיח לו את גאולת ישראל. כן, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, ועבדו הנה אותם, וגם את הגוי שעבדו יד אנוכי, ואחר כך יצאו ביחוש גדול. כן. למה בכל הספר בראשית הקדוש ברוך הוא לא קיים את ההבטחות? למה? זה כתוב ואומר השם. מה אכפת לאברהם לדעת ששם השם זה השם, אם הוא לא מקיים את תכונת השם? זהו, זה אתה שואל, מדוע בכל ספר בראשית הקדוש ברוך הוא לא קיים את ההבטחות? מה זה נותן לאברהם לדעת שהשם הוא השם? כן. התשובה היא שזה הזכות העצומה של האבות. הרי יש ביטוי כזה, זכות אבות. מה הזכות של האבות? שהם הסכימו להיות אבות. מה זה להיות אבות? מי שחי עבור הבטחה שלא תתקיים בו אלא בבניו. ולכן יש להם זכות. ולכן נאמר, דבר שהוא הרי תמוע מאוד, וירא אליו השם. הרי פסוק מפורש, לא יראני האדם וחי. אלא מה? לחיות זה לקיים. מי שחי עבור הבטחה הוא לא חי. לכן אין קושיה שלא יראני אדם וחי, כי הם לא חיו. אז הם זכו בזה למדרגה עליונה יותר מדרגת בני האדם, בזכות זה שלא התקיימה אצלם ההבטחה. כן? לא, לא אמרתי מוות. אמרתי שהוא היה מעל החיים. כן. לא, אבל סליחה, הרמב"ם אומר שבן אדם... כתוב אותם כמובן שהנבואה ניתנת כי האדם מתעלף ו... ונתגלה אליו חזיות. כן, התעלפות זה לא להיות מעל החיים. התעלפות עדיין האדם קיים. אצל האבות הם בטלו להתגלות. הם היו בטלים לעומת הגילוי. ולכן, כשכתוב, כן, וירא אליו השם, לא כתוב וירא השם אל אברהם, כתוב אליו. כאילו שהוא בטל. כן, בבקשה. היה יותר מסוג אחד של ההופעות של
הנחיות מיידיות, וגם הבטחות שהתקיימו בחיי של האבות, כמו ליעקב, שישמור אותך. מה פתאום? שום הבטחה שהובטחה לאבות לא קוימה בימיהם. אפילו עבור יעקב. כי ההבטחה כללה לא רק את השמירה עליו, אלא גם כי לא עזבך את אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך, שזה והיה זרעך כעפר הארץ. וזה לא התקיים בימיו. כן. ונודעתי לבין נראה. נראה הכוונה שהם זכו להתגלות הזאת, אבל לא למימוש של ההתגלות הזאת. הרי ההתגלות של שם הוויה זה הקיום של ההבטחה, וזה לא קרה. כן. הקיום עוד ייקח קצת זמן עד שהוא יתקיים, אבל מה שאני למדתי בחיי הקצרים, שאתה נותן אמון בבן אדם, הוא נותן בך אמון, והכל עובד יפה. יפה מאוד. טוב, הלאה. כן. אפשר לדעת, פסקה קודמת, יש לי שאלה. כן. ולכן מתייחד שמואל ברך עליהם, תתראה אלוקי אברהם. מה הדיוק שאומרים השם הוא האלוקים, או השם הוא אלוקי ישראל, או אלוקי משהו... אלוהי אברהם, הכוונה שהוא נמצא איתו. כלומר, מי הוא אלוהי אברהם? אלוהים או יודקי ואבקי? הרי השם הוא האלוהים. אז כל התגלות של השם נקראת אלוהים. אז מי שהקדוש ברוך הוא אלוהיו, סימן שאלוהיו זה יודקי ואבקי. ברור? לכן אנחנו אומרים, כן, ברוך אתה השם, אלוהי אברהם. אבל השם מתגלה בהכל, או... לא, מה פתאום, השם לא מתגלה בכל. זה בדיוק העניין. מדרגות, מה שאנחנו אומרים בכל זה מסכים. דווקא המסכים מסתירים מאיתנו את השם. אתה יכול להסתובב בעולם ולחשוב שאין אלוהים. נכון? יש הרבה אנשים נמצאים בתוך העולם, אין להם שום ידיעה על מציאות השם. ברור? כן, בבקשה. תוכל לחדד את ההבדל בין ההבטחה לבין קיום מעשה כמו הולדת יצחק לדוגמה, כמו הבטחה וקיום. הבטחה זה מה שבעתיד, כלומר זה בסדר, ההבטחה זה בהווה, קיום בעתיד. הקדוש ברוך הוא כשהוא הבטיח שיוולד יצחק, זה לא כדי ששרה תזכה לאימהות ולסיפוק שיש בהחזקת תינוק בידיים, ממש לא, אלא זה כדי לקיים את ההבטחה של ועשך לגוי גדול, וזה לא יתקיים ביצחק. זה רק נקודת ההתחלה. כן. ראינו שאברהם באמת עבר הרבה ניסיונות, וקדוש ברוך הוא נשא אותו בלך לך ובעקידה, ובעשרה ניסיונות נשא באמת קשים, וגילית שם תשבי את יצחק, ויעקב אבינו גם כן היה בהרבה ניסיונות. נכון. יצחק אבינו לא ראינו ש... זאת אומרת, ממש יש את העקדה, אבל חוץ מזה לא ראינו דברים... נכון, זה נכון. אתה יכול להסביר את הדבר? לא. כן. למה? למה לא? כי זה לא הנושא של השיעור. בבקשה. איזה מחשב אני מדבר על הנושא? לא, יש כמה שאלות ששאלת, ושהם היו לעניין, אז אני עניתי. מה שלא מחוץ לנושא של השיעור, יהיה השואל אשר יהיה, הוא לא יקבל תשובה. כן, בבקשה. באיזשהו שלב פסק השם אל שדאי. כן. אל שדאי זה חוזר מדי פעם. זה חוזר גם במוחר של... כלומר, יש דורות בהיסטוריה שבהם אנחנו אבות, ויש דורות שבהם אנחנו בנים. אז מי זכה גם לשמוע אל שדאי חוץ מ... אבותינו בגלות שמעו את אל שדאי. כלומר, אל שדאי זה האל הנותן הבטחות. בסדר? אז כל פעם שאנחנו בעמדה של אבות, וזה כל פעם שאנחנו בגלות ובציפיית גאולה, אנחנו שומעים את אל שדאי. משה לא שמע את אל שדאי. אבל למשל יחזקאל כן. אבל משה כן קיבל הבטחה. כי יחזקאל שומע את הקדוש ברוך הוא, הוא שומע שם את כל החיות, כי כל שדאי בלכתם. כן? כי הוא נמצא בגלות, ואני בתוך הגולה. כן, בבקשה. מה ההבדל בין אל שדאי לשדאי רגיל? מה ההבדל בין אל שדאי לשדאי? טוב, זה באמת שאלה גדולה.
אל שדאי זה נותן הבטחות. שדאי זה מי שעושה צרות. אז למה על המזוזה אנחנו כותבים שדאי לבד? שומר דלתות ישראל, זה מה שכותבים על המזוזה. אבל באמת, שדאי יצקל בספר רות, במגילת רות למשל, אל תקרא נא לי נעמי, קרא נא לי מרה, כי המר לי שדאי מאוד. ויחזקאל, כי חיצה שדאי עימדי, אשר חמתם שותה רוחי. כן? טוב, בואו נמשיך. והעניין הוא עצם החילוק שדיבר למעלה, בין השם אלוהים לשם הוויה ברוך הוא. אז עכשיו אנחנו עוברים לפירוש של רבי חיים. כי על הרוב, בעניין השגת האבות מצינו, נאמר השם אלוהים. האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפניו, האלוהים הרואה אותי מעודי. וכן, אנחנו קוראים אותו יתברך אלוהי אברהם, כמו שכתבתי לאל בעניין קדושת מדרגתם, שלא השגיחו על שום כוח ועניין בעולם כלל. מדובר על האבות. אמנם, השגת נבואתם לא הייתה בביטול הכוחות ממציאותם לגמרי, וזה שאמר הכתוב, והראה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדאי. שעניינו גם כן כעניין השם אלוהים, ורוצה לומר שאני בעל הכוחות כולם, וברצותי כל רגע אני משדד מערכת כל הכוחות, כאשר קבעתי בהם בעת הבריאה, וזהו אל שדאי, אבל בבחינת עניין שמי הוויה לא נודעתי להם בהשגת נבואתם, אבל משה רבנו עליו השלום הייתה השגת נבואתו בעניין בחינת השם העצם המיוחד הוויה ברוך הוא. ולכן לא היה שום כוח חוצץ בפני אור השגת נבואתו, ולכן אצל האבות יש מסכים, ואצל משה אין מסכים. וכן על ידי כל ניסי השם שנעשו על ידו, ראו כולם ביטול מציאות כל הכוחות לגמרי, ואין עוד מלבדו יתברך לגמרי כמשמעו, כמו שאמר הכתוב, אתה הוראת לדעת, כי השם הוא האלוהים, והוא עניין ופירוש השם המיוחד, הוויה ברוך הוא כנ"ל. רבנו, זכות אבות פירושו שהאבות הסכימו להיות אבות, ובזה הזכות שלהם, אך לכאורה זו זכות גדולה להיות אבות. אני הייתי משלם הרבה בשביל להיות נמנע בשלישייה המכובדת הזו. הלא כן? זה דבר מעניין מה שאתה אומר. זה פיתוי, יש פיתוי להיות במדרגת אבות. כי הרי יש בחינה שבה אנחנו אומרים שהגאולה, הציפייה לגאולה במידה מסוימת גדולה מן הגאולה עצמה. כי זה כמו שאהבה אפלטונית היא יותר גדולה, יותר גבוהה מהאהבה ממומשת. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא בשביל האבות. הוא ברא את העולם בשביל הבנים. וזה מה שנאמר במדרש רבה. שישראל קדמו לתורה, כי כתוב בתורה דבר אל בני ישראל. כלומר, יש פיתוי מיסטי להיות אבות, אבל רצון השם שנתגבר על זה ונהיה בנים. אז זה נכון שהיית משלם הרבה בשביל להיות בשלישייה המכובדת. אבל הלכה למעשה הקדוש ברוך הוא רוצה שלא תהיה בשלישייה, הוא רוצה שתהיה מן הבנים, כי יש לו תוכניות משלו. כן? בבקשה. אז אצל משה רבנו יש לו בעיה. משה רבנו בסוף לא ראה לא זה ולא זה. זה תסכול נורא. והיום. בעצם משה עומד מחוץ להיסטוריה. אפילו להיכנס לארץ ישראל הוא לא מסוגל. אפילו להיות שייך לעם ישראל במובן המלא הוא לא שייך. הוא לא איש מצרי. אפילו שמו העברי לא כתוב בתורה. אז זאת אומרת שההקרבה של משה היא הקרבה עוד יותר גדולה. כן? ומצד זה גם המדרגה שלו בסופו של דבר יותר גבוהה. נכון. וזהו שכתוב, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני הוויה. הודיעו עצם בחינת השגת נבואתו, שגם השם אלוהים אצלו, הכל בחינת הוויה, כעניין שכתוב, כעניין הכתוב, כי השם הוא האלוהים אין עוד מלבדו. ומאז ואילך, לא נזכר אצלו אליו, וידבר השם ויאמר השם. וזהו ולא קם נביא וכולי, אשר ידעו הוויה פנים אל פנים, וזהו שכתוב בתיקון כ"ו. ולגבי אבהן לה התחזיה אלה במנעלים, אבל לגבי משה בלה כיסוי הכלל. ורזה דמילה ואירה אל אברהם וכו'. עד כאן לשונו. רבנו, שמתי לב שבתקופה האחרונה הרב כבר לא מתקן את התלמידים ההוגים את שם אלוהים בקוף. מה פשר השינוי הזה? האם הרב נסוג מערכינו המבוססים בערי קודש חלילה?
לא, לא, אלא שיש אצלי חולשה של עייפות מלתקן. אז מה אני אעשה? אני כל פעם שמישהו יגיד אלוקים, אני אגיד לו שלא אומרים אלוקים, אלא אומרים אלוהים. אז בסוף, תראה, אני מספיק מאיר לאנשים על דברים אחרים, אז לא להרבות בזה, זה הכל. צריך ללמד עליי זכות. כן, בבקשה. אני למדתי... אגב, השואל קרא לעצמו, זה כלי. איך? זה כלי. בבקשה. אתה בעצמך אמרת יוד כבר, ולא אמרת אדוני. שם אדנות, זה משהו אחר. שם הוויה, אנחנו לא אומרים אותו, גם לא מציינים את האותיות שלו. זה משהו אחר. שאלה מיוחדת לגבי שם הוויה. לא, אבל כשאתה אומר אדוני, אנחנו נדע שזה יוד כבר. לא, זה שני דברים שונים. דו דווקא. כן. כי שם אדנות לפעמים הוא מופיע באלף דלת נון יוד. אז אם אני אגיד אדוני, לא ידעו למה אני אפשר. איפה מופיע בתורה באלף דלת נון יוד? מופיע. תסתכל למשל בספר בראשית, פרק י"ד, פסוק ב', שם כתוב באלף דלת נון יוד. כן. בבקשה. לא, לא, עזוב. טוב, הלאה. והוא גם כן עניין, הנה, אתה יכול לבדוק, הנה. בראשית, י"ד ב'. י"ד ב'? כן, י"ד ב'. עשו מלחמה אל... לא, סליחה, ת' ו' ב'. ת' ו' ב', כן. הוא הסביר לפני כן שהשם הוא האלוהים, האלוהים זה מכלול הכוחות, והשם הוא האלוהים, דהיינו שהוא מצוי בכל הכוחות כולם, לכן הם בטלים אליו. וזאת המדרגה שהשיגו האבות, שהם ידעו שהשם הוא האלוהים. אבל עדיין השם הוא האלוהים, הם קיימים באיזושהי צורה, כיוון שצריך להזכיר אותם בכלל. אצל משה, לכן כתוב במשל ויאמר אלוהים אל אברהם, לפעמים כתוב. לעומת זה אצל משה הוא משיג שם הוויה, כלומר את המקור עצמו, ולכן בשום מקום לא כתוב ויאמר אלוהים אצל משה, חוץ מהפעם הראשונה. מובן? מה לא מובן? טוב, בבקשה. שלום הרב, מה פירוש האבות הסכימו? מי שאל לדעתם? תודה. הקדוש ברוך הוא שאל לדעתם, ולכן הם הסכימו. כשהשם אומר לאברהם, לך לך מארצך, ואשך לגוי גדול. זה ציווי. אברהם יכול להגיד, לא רוצה. סירוב פקודה. הוא היה מסרב. הוא היה מסרב, אז זה לא היה קורה. נכון? אז זאת אומרת, יש הסכמה של האבות לקיים את דבר השם. פשוט מאוד. משה סירב. מה? גם משה סירב, נכון? בכל זאת, השם לא ויתר. כי בסוף הוא הסכים. יש אחד למשל שסירב יותר חזק עם משה, יונה. מה? כי הוא השתכנע. כן, השתכנע. משה כל הזמן מסרב, הקדוש ברוך הוא משכנע אותו. אם משכנעים, מה זאת אומרת? משתכנע, אז בסדר. לפעמים הקדוש ברוך הוא באמת ציווה למשה משהו, ומשה סירב, והקדוש ברוך הוא קיבל את דעת משה. למשל, אני חלי ואחלם ואעשה אותך לגוי גדול, שמה משה סירב. סירב ולא שוכנע אחרת. אז באמת הקדוש ברוך הוא קיבל את דעתו. הוא עם המלאך שילך לפניו. כן, הנה. הוא הסכים שמלאך ילך. נכון. אז יש לפעמים שמשה דווקא אומר, אני לא מסכים עם הסיפור הזה. לא מסכים, לא מסכים. בסדר, לא נריב איתך, בסדר, נמצא דרך אחרת. טוב. והוא גם כן עניין מאמרם ז"ל בסוף פרק כיסוי אדם, גדול שנאמר במשה ואהרון, יותר ממה שנאמר באברהם. דאילו באברהם כתיב, ואנוכי עפר ואפר. ואילו במשה ואהרון כתיב, ואנחנו מה? כלומר, אברהם אומר, אנוכי עפר ואפר. עפר ואפר זה משהו, זה קיים. יש קיום לאפר, יש קיום לאפר אפילו. אבל אצל משה, ואנחנו, מה? אם כן, יש ביטול מוחלט של שם אלוהים אצל משה. מה אתה אומר? משה ואהרון, אז רק ביחד שלהם זה יעבוד? לא, זו הייתה הזדמנות. כלומר, כשאהרון מצטרף אל משה, גם הוא זוכה למדרגה הזאת. משה לבד. משה לבד כל וחומר. כן, הרי ענב מכל אדם אשר על פני האדמה. מה אתה אומר, ואנחנו מה? אפילו הוא קורח שבא לוועדת קורח, הוא עשה לו מה שעשה לו. בדיוק. דווקא בגלל... הוא מנהיג של ישראל, אז איך הוא אומר? דווקא בגלל שהוא אומר ואנחנו מה, לכן מכוח זה הוא מנהיג של ישראל. כי אם הוא היה מייחס לעצמו איזושהי מעלה, איזושהי מדרגה,
אז זה היה כבר הופך להיות עניין אישי. עניין אישי, הוא לא יכול להיות מנהיג האומה. אז הרבה, אז הרבה, זה הביטול. מה? לא, זאת אומרת, הוא יודע בתוך תוכה שהוא מנהיג. לא, הוא יודע שהוא כלום, ולכן הוא מנהיג. אם הוא היה משהו, הוא לא יכול היה להיות מנהיג. זה מה שהוא אומר. ואנחנו מה? ולכן הוא מנהיג. כן. זה מה שגם הרמב״ם פוסק לגבי המלך. שכשהמלך מדבר עם העם, הוא צריך לדעת שצריך לדבר איתם בלשון רכה. כי ליבו הוא לב כל ישראל. כך הוא אומר. כן, מה אתה אומר? להגיד כאילו, אנחנו מה, אני כלום. זאת האמת? זה שקר? למה? זה לא שקר. אבל לא משהו. מי? משה? כן, משה אברהם. אברהם לא עפר ואפר. אברהם היה עפר ואפר. זאת הייתה האמת. אבל רק עפר ואפר. מי שדבר על עפר ואפר? עפר ואפר זה משהו. הוא גם היה משהו, זה מכנה משותף, אבל מה, הוא לא היה חול שתריך עליו. למה לא? כן. אברהם לא היה כלום. כמעט. הוא אומר, ואנוכי עפר ואפר, מה הוא ישקר? סוג של ענווה, אני לא יודע. ענווה זה לא שקר, ענווה זאת אמת. למה זה לא מסתדר? מה זה כל אמת? עפר לא מוליד ילדים. עפר לא מוליד ילדים? הנה, אנחנו רואים כל יום שעפר מוליד ילדים. כל יום. ההורים שלנו הם עפר, והם הולידו אותנו, ואנחנו עפר. עפר מוליד ילדים, מה הבעיה? זה ענווה לפי זה. זאת לא ענווה, זאת אמת. הענווה, זאת ידיעת האמת. זה לשון של ענווה. בתרבות הכללית, כשאומרים ענווה, חושבים שאדם צריך לרמות את עצמו, לחשוב שהוא משהו אחר, משהו באמת. כן? אז זה שקר. לא ייתכן שתהיה הדרכה מוסרית להיות שקרן. אלא אדם צריך לדעת את האמת לגבי עצמו. וחלק מן האמת שאדם צריך לדעת לגבי עצמו זה שהוא כלום. אפר ואפר זה מדרגה גבוהה בעצם. אפר ואפר זה קצת התנשאות אפילו. אפר מאיפה? אפר בגלל שהוא עבר דרך חור כסדים. אז הוא מצד עצמו צריך להיות אפר. הרי אתה לוקח אדם, מכניס אותו לתוך כבשן, מה יוצא ממנו? אפר. נכון? מה אתה אומר? אולי ההבדל שאברהם אבינו אמר שהוא האפר זה מול הקדוש ברוך הוא. ומשה רבנו שאמר אנחנו מה זה מול בני אדם. אז קל וחומר, אז קל וחומר. אם אתה אומר שאברהם אמר אנוכי עפר ואפר מול הקדוש ברוך הוא זה חוצפה יותר גדולה. וכלפי בני אדם דווקא משה לכאורה הוא כן משהו. זה פחות. למה? אפר הקדוש ברוך הוא אנחנו מתבטלים בצורת אותה. אני מבין, לפני הקדוש ברוך הוא, אז אברהם היה צריך להגיד ואנחנו מה? ואני מה? למה הוא אמר עפר ואפר שזה בכל זאת משהו? דוד המלך זה סיפור אחר, זה הזוהר מוסיף, אבל קודם כל מה הגמרא אומרת? שאצל אברהם נאמר שהוא עפר ואפר, שזה עדיין איזושהי התנשאות כלשהי, כי חתיכת עפר אפשר להרגיש אותה. משה אומר ואנחנו מה? כן, שזה ענווה יותר גדולה. אבל הוא לא משהו, מה, משה? כלום. או עפר או משהו. לא, הוא כלום. מה משה דיבר? מי דיבר עם משה? הקדוש ברוך הוא. איך אצלך? כלום. כתוב פה אל פה אדבר, בוא. אבל לכלום יש פה? ודאי, לכלום יש פה. לכלום יש פה, זה בדיוק שהוא כלום, יש לו פה. כלומר, מי שהוא משהו, היותו משהו זה חוצץ בינו לבין זולתו. כשהוא כלום, זה מפסיק לחצוץ, ולכן יש לו פה. אז מה זה כלום בעצם? כלום זה מי ש... לא, זה מי שצינור. מי שהוא צינור. כלומר, הוא מקבל והוא מעביר הלאה. זה המשמעות של העמדה המוסרית של הענווה. העמדה המוסרית של הענווה זה שאדם לא מחזיק טובה לעצמו ממה שיש בו. כי מה שיש בו לא מאיתו זה, אלא מאת השם שנתן לו. מובן? חוכמה, עושר, כבוד, כוח, כל הדברים האלה. כל זה, זה השם נתן. כן, מה אתה אומר? נתנו קודם דוגמה שמשה עמד מול השם וסירב אפילו. עכשיו אם הוא רואה את עצמו ככלום... אם משה מסרב, היה שהוא יודע שצריך לסרב. אבל איזה כוח בו עומד מול השם ומסרב? הכוח שבו שמסרב מול השם, זה הכוח של השם שמסרב מול השם. מדבר, כן? בדיוק, בדיוק, בדיוק. הקדוש ברוך הוא מדבר עם עצמו דרך הסירובים של משה. יפה. מה? מה בעיה בזה? למה אנחנו צריכים את הסיבוב הזה? שזה יעבור דרך בן אדם. למה צריך לעבור דרך בן אדם? זה הטובה שעשה הקדוש ברוך הוא לאדם, לשתף אותו בעשיית רצונו. בסדר? מה? זה מה שהקדוש ברוך הוא גוזר גזרה וצדיק מבטל. זה רצון השם שכך יהיה.
נכון? בבקשה. למה זה לשון הרגיל, זה משה ואהרון. למה צריך להגיד ואנחנו מה? מה זה גם משהו? צריך להגיד ואנחנו, סימן שאלה. נכון, אתה צודק. אתה צודק, ספר הזוהר אומר את מה שאתה אומר, שגם ואנחנו מה של משה זאת לא ענבה גמורה עדיין, כי הוא עדיין שאל שאלה. כן? ולכן היה באמת, יש ענבה יותר גדולה מזו של משה לפי הזוהר, זאת הענבה של דוד. שדוד אמר, ואנוכי תולעת ולא איש. זה היינו התהפכות המהות. תולעת זה גם משה. לא, תולעת זה לא איש. זה כבר לא הוא. זה כבר לא הוא. מה? לא, זה פחות טוב מכלום. מה? מה בגימטריה אדם? כן. אז זה משהו רציני מאוד. זה המשך השאלה שלך. אבל אנחנו כבר בתשובה. שמת לב, הגענו כבר לזוהר שאומר שהענבה של דוד הייתה גדולה מהענבה של משה. זה הופך את כל הפשט. למה זה הופך את כל הפשט? מה זה, לפי מה שדיברנו עכשיו, זה כלום. אבל אתה אומר שמה זה בגימטריה אדם. אבל זה גם בגימטריה י' כ' ו' כ'. איך אתה כותב י'? איך כותבים י'? המילה עצמה י'. איך כותבים י'? תענה לי בבקשה. י' ו' ד'. יפה, ואיך כותבים ה'? ה' א'. איך כותבים ו'? ו' ו' ו'. אז זה הכל 45, נכון? זאת אומרת שבתוך המה הזה נמצא גם אדם וגם מי שמחיה את האדם, שם הוויה. אבל כדי לכתוב את זה כך, כדי מה הוספת ליוד? ו' וד', נכון? מה הוספת לה? א'. מה הוספת לה ו'? א' ו'. מה הוספת לה? השנייה? גם א'. סך הכל בגימטריה, תוספות בגימטריה? לא, תוספות בגימטריה כמה? 19. גימטריה של חווה, נכון? חווה יצאה מתוך אדם, נכון? טוב. ולכן על ידי שאדם נשוי, אדם וחווה, אז שם הוויה חל עליו. שכינה ביניהם, מובן? טוב. רואים שהוא עבד על המידה הזאת או שהוא... מה, משה? כן. האם משה עבד כדי להיות בעל ענבה? מן הסתם שכן. זה לא כל כך קל להשיג את זה באופן מיידי. רואים את זה באיזשהו מקום שהוא עבד על זה? האם רואים שהוא עבד? לא, לא רואים. התורה לא מספרת את הכל על משה, אבל... מה היה מהלך החיים שלו, איך הוא הגיע למדרגה שהגיע. זה אנחנו לא יודעים. יכול להיות, אבל כל זה לא כתוב בתורה. כן. כתוב, סליחה, אני חושב חלקית על השנתיים הראשונות שלו, הקושיים שהיו לו בשנתיים הראשונות, וכו'. יכול להיות, אבל כל זה לא כתוב בתורה. נכון. נכון, יפה. אז זה מה שאומר כאן. כי עפר ואפר, על כל פנים מתראה עדיין למציאות עפר. אבל משה רבנו עליו השלום אמר, ואנחנו מה? כאילו אין שום מציאות בעולם כלל לגמרי. ואם כי גם את אהרון כלל איתו, בזאת הבחינה וכמאמרם, גדול הנאמר במשה ואהרון, לפי שתלונת ישראל הייתה על שניהם ישיבם בלשון רבים. אבל העיקר בזאת המדרגה הנוראה היה הוא לבד. כי הרי אהרון היה תפל למשה. אהרון אחיך יהיה נביאיך. שלום לכבוד הרב. מתי יצחק ויעקב הסכימו להיות אבות תודה? כשהם הסכימו לעשות מה שהשם אמר להם. שלום לכבוד הרב שליטה. מה ההבדל בין הביטויים, למשל, כשיצחק הסכים להתפלל כדי שיהיה לו בן? מי ביקש ממנו להתפלל? שלא יהיה לו בן, אז הוא לא יהיה אב. שלום לכבוד הרב שליטה, מה ההבדל בין הביטויים ואנוכי או ואני? וגם מה פירוש ואנחנו ולא נאמר ואנחנו? טוב, יש הרבה משמעויות. המילה אני היא בדרך כלל מתארת את העצמיות של האדם. דהיינו הרצון שלו. אנוכי זה כשהרצון הזה הופך להיות מעשי. כן? אנוכי בפועל. זה לכן יש גם כף. הכף זה החלק שפועל במציאות. כן, כפות הידיים וכדומה. שלום, ואם אנחנו ואנחנו. לא יודע. טוב,
כן, ואנחנו מה? זו שאלה, למה פעמים אומרים אנחנו? לפעמים אומרים אנחנו. מה ההבדל בין אנחנו לנחנו? והתשובה הייתה, תשובה מעמיקה, אינני יודע. כן, בבקשה. הרב, משה צריך לכתוב, כאילו, לכלול לא רק את האורן, אלא את כולם, לא? כי אף אחד לא משהו לפני השם. אני לא מבין. שמה מדובר בטענות נגד משה והאהרון. נכון? ואז משה אומר, ואנחנו מה? כי תעלינו עליהם. נכון? זאת אומרת שאנחנו זה יותר ענבות מאנחנו. יכול להיות. ואנחנו זה עמידה, ואנחנו זה ב... אתה אומר שאנחנו זה ביטוי של ענבה, שאפילו האלף הוא הוריד. טוב, אולי. טוב, וזהו שכתוב בשמות רבה, פרשה י' א'. יצחק אמר למשה, אני גדול ממך שפשטתי צווארי וראיתי את פני השכינה. אמר לו משה, אני נתעליתי יותר ממך שאתה ראית פני שכינה וחאו עיניך. אבל אני הייתי מדבר עם השכינה פנים בפנים ולא חאו עיניי. הוא מבואר למבין. ועיין מה שכתב ערכו בזל בספר הגלגולים בפירוש מאמרם. אברהם אברהם יעקב יעקב פסיק טעמה ומשה משה לה פסיק טעמה. שהוא על עניין הפסק וחציצה מועטת מעניין הגוף עיין שם. זה ראינו גם למעלה בשער א' הוא דיבר על זה. זה לא ענבה. מה? זה לא ענבה. זה לא ענבה הדו-שיח הזה? למה לא? הם דנים מי יותר גדול. כן, אני עשיתי ככה וככה. נו, אז מה הבעיה? זאת ענבה? ענבה? כן, הוא דן האם המעשה שלו היה גדול מהמעשה של יצחק או לא. מה זה משנה? זה לא גאווה? למה שזה יהיה גאווה? אתם שוב חוזרים לטעות שגאווה זה שהאדם אומר את מעלותיו וענווה זה שהאדם טועה וחושב שאין לו מעלה. זה לא נכון. הענווה זה שהאדם יודע את האמת. אז אם הוא ענב באמת אז הוא יכול לדעת מה המעלה שלו. פשוט מאוד. כן. יש אפילו ברשימות של הרב אליהו דוד רבינוביץ' תאומי מהדרת. אז יש איזה, פרסמו איזה חובל בשם נפש דוד, ששם יש כמה דברים שהוא רשם בפנקס שלו על עצמו. אז יש שם אחת הפסקאות, זה שהוא דן בזה שאומר, עוד לא הגעתי למעלת הענבה לגמרי, אבל כבר הגעתי לזה שאני שונא את הגאווה לגמרי. שהוא כותב על עצמו, איפה הוא נמצא בדיוק. אני שונא את הגאווה, הענבה עוד לא הגעתי. בסדר, כשהוא יגיע, הוא יכתוב גם את זה. בסדר? זה היה בשבילו בינו לבין עצמו שהוא כתב, אבל הוא כתב. אגב, מי כתב בתורה והאיש משה ענב מאוד? משה כתב את זה. ובזמן שהוא כתב, הוא ידע שזה אמת. וזה לא הפסיק להיות אמת בזמן שהוא כותב. אז אם כן, זה הענבה האמיתית. הקדוש ברוך הוא הכתיב לו. אבל כשהקדוש ברוך הוא מכתיב לו, אתה שואל את משה, מה שאתה כותב, זה אמת או לא? הוא יגיד, ידע שזה אמת. מה, הוא חושב שהקדוש ברוך הוא משקר? הוא יודע שזאת אמת. אם הוא מכתיב לו, אז הוא לא יכול להגיד לך, הוא לא יכול להגיד לו, תשמע, זה לא... מה, אז הוא חושב שהקדוש ברוך הוא משקר או לא? זו השאלה. לא, ואתה שברוך הוא אומר לו, תכתוב... רגע, מה שקדוש ברוך הוא אומר, להגיד לכתוב, זה אמת או לא? אמת. אמת, אז משה יודע שזה אמת שהוא ענב מאוד. יש סדר שהוא לא עושה איתו את זה. אבל הוא כתב. כן. כן, מה? המשפט משמות רבה... כן, יצחק אמר למשה, יצחק זה האב השני, זה הבן של אברהם, אבא של יעקב, אמר, הכוונה שהוא הוציא מן הפה, למשה, שהוא דיבר עם, אתה מדבר על המשפט השני של שמות רבה, ציטוט השני, אברהם, אברהם, יעקב, יעקב, יש פסוק כזה, כן, ויאמר אברהם, אברהם, ויאמר הנני, ויאמר יעקב, יעקב, ויאמר הנני, עכשיו בין אברהם לבין אברהם, יש פסק. הספרדים קוראים לזה פסק, האשכנזים קוראים לזה פסיק. על כל פנים יש שם איזה קו כזה שמבדיל בין אברהם לבין אברהם. גם ביעקב, יעקב. מה שאין כן בסנה שנאמר ויומר משה משה, אין פסיק. נכון? אין פסיק שם, נכון? עכשיו, מה זה אומר? אז זה מה שמסביר לך המערכו בספר הגלגולים, שאצל משה, אין הפסקה של הגוף, אין חציצה בפני דעת אלוהים, מה שכן אצל אברהם ויעקב שעדיין הורגשה החציצה של הגוף. מובן? טוב.
זה אגב בניגוד לפירוש הרמב״ם, שאומר שאצל משה מה שעיכב זה היה הגוף. ועניין, הנה יש פה אגב. כן, נכון. ועניין עפר ואפר. הוא כעניין פרה אדומה. כן, יש אומנם פה ניקוד, פרה... כן, פה כתוב פרה אדמה, אבל אין שום ספק שאי אפשר להאשים את רבי חיים מוולוז'ין בכתיבת המילה הזאת, שהרי זה לא הוא ניקד, אלא זה המנקד הרשלני של המהדורה הזאת, שהחליט לכתוב אדמה, כי הוא מהר. כן, הוא היה אחרי יום שלם של עבודה קשה, ולכן בהקלדה הוא קצת נרדם. אז בעניין אפר ואפר הוא כעניין פרה אדומה. כן, כלומר, למה אברהם אמר את הביטוי הזה? שיקללו הפר דינים במקור שורשם באלף. כן, פר זה 280. לפי הקבלה יש 280 צורות של דין, אז זה פר. אפר זה אלף, זה המקור. אז ברגע שאתה מכליל את הדין בשורשו, אז אתה מבטל את הדין, כמו שאמרנו, השם הוא האלוהים, שזה מיתוק הדינים בשורשם, שהוא כוח הפשוט של כל האותיות. ועניין החילוק בין עפר לאפר, עניין החילוק בין כותנות עור לאור. שמובא בבראשית רבה, שבתורתו של רבי מאיר, היה כתוב כותנות עור. מה זאת אומרת? שמאחורי העור הוא רואה את האור. עור מלשון עיוור. מה שמסתיר, כן? האור זה מה שגלוי. כמו של האדם הראשון. לרב שלום, ואנוכי תולעת ולא. ציינת שאנוכי הוא ביטוי של הרצון. התולעת כוחה בפה, כשהיא אוכלת את הירק. דוד חשב שכוחו בפה? תודה. אינני יודע, זה פירוש אפשרי, לא יודע, האם... יכול להיות שאם כן שדוד המלך חשש מאוד מירק גוש קטיף וכל הדברים האלה, מן הסתם שהדבר הזה היה מפחיד אותו מאוד, הטיפול שהוא היה עשוי לעבור שם. כן? לכן הוא ברח מארץ פלישתים, הוא לא רצה שיעשו לו. טוב, מה? הם היו נביאים. מי היו נביאים? זה שברח. טוב, יפה מאוד. לא כל מי שברח הוא נביא. אני יודע. אבל לפעמים נביא ברח. כן. טוב. אז אם כן, אחרי מאמצים רבים, לא גמרנו. לכבוד הרב, אם הגוף לא הפסיק מבחינת משה, מדוע פרש מציפורה? עד רבה, זה הרי לכאורה מבטא את הריחוק של משה מחיי הגוף בכדי להיכלל בקדושה. אולי זה בדיוק העניין. הוא פרש מציפורה... בגלל שהוא לא רצה לרדת אל הגוף. יכול להיות. כן, ככה צריך להסביר את זה. טוב, אז אחרי מאמצים רבים, אני חושב שהצלחנו לגמור את פרק י' ג', ובזאת סיימנו להיום. שלום.